בהלם, שוק אפילפטי. גבירותיי ורבותיי, אקזיביט. זה חשוב. תגידי, ברמן, אני יכולה ג'ין טוניק? וואו. וואו. לדבר? וואו. היי. כן. רגע, אז... לדבר זה אוראלי. אני חושבת שהיופי הוא בפנים. תודה רבה על העלמה, רגלו! מוכרן. וואו, השטחן שלך, מאמי. אוו! שרדת אותי, זה כלמת. לא נראה לי שעשו לי טטנוס כבר, תקופה. תראי, יורד לי דם, גורל שלה. מקסימום, המוות הוא חברי. אישה, בהמשך לדרג האיכותי שעשינו עכשיו, אני רוצה... רגע. כן. אני רוצה שיהיה כאן מישהו אחד שיגיד לי שזה לא דרג איכותי. אני פשוט רציתי לשאול, שמעתי שיש איזה מישהו מאיזה קבוצת פייסבוק שקוראים לו שחר כהן שיש לו דעות על כל מיניים, על כל דרג ועל זה שהן קוברות ועל זה שהן... אז שחר כהן! שחר כהן! האם קברנו? ג'ואנה, הם ראו את התחתונים שלך? מי אתה? מי אתה תחתונים? לסביאנקה, כי ציונית. אין יותר. ימין או שמאל, יש רק ישראל, ישראל לפני הכל. איזה כיף שיש לך בחירות. קלקנה. לביא את מצביעה. אני מצביע על הרשימה המשותפת, תודה רבה. גם אני. מה? קדימה של שאול מופז? רגע, יש דעות בקהל, מה? אין לך מה להגיד, יופי. פה זה לא קוקסי. יואב, אני כבר שנה מנסה להביא לדיסקים של ליידי גאגה ואני לא תופסת אותה. היית אומרת לי שבאת, זה בסופר פארם. יואב, את יודעת מה יש לי? יש לי את הדיסק און קי של... אייל גולן. לא, הדיסק און קי של... Born This Way, מכירים את זה? פרמי אלפון. כן, כן, אני ראיתי מה, יש לי עיניים, תודה. זוכרת שהבאתי לך קלינדר של ליידי גאגה? כן. וואו, כשהיינו חברות טובות. אחרי ששקלין פרחה לגלריית הגברו. גלריית! יש לה בבית, תמונות שלה בגבר, מה לעשות? סבבה. סתם. אז... אוהבות את ג'קלין. אוהבות מאוד את ג'קלין. עליה שלום, מה שנקרא, אתם מוכנים לענות באהבה? אני רוצה לחיות כפיים לאחד והיחיד, הלא הוא FKA אנטון, זה חברתו!